זכרוני הדסה, ססי, ואני בת 29, צריך להתרגל. ירושלמית כבר 4 שנים, מאושרות מאוד. מתוכם הרבנית מלווה אותי בירושלים 3.5 שנים. אני חושבת שחיפשתי רבנית עוד לפני שידעתי שאני מחפשת רבנית. כאילו, חיפשתי הורוסקופ. זה היה הדבר הראשון שהייתי פתחת בעיתון, תמיד כל סוף שבוע הייתי פתחת בעיתון והורוסקופ, ומה הולך להיות לי השבוע ושמישהו יכוון אותי. אבל הורוסקופ לא עונה, שזה חבל, גם נורא כללי. ובאיזה שלב אתה מתאכזב ממנו? ואז התחלתי להבין שאני כנראה צריכה קצת יותר מזה, ובאמת תרתי את השוק אחרי רבנית. ואז חברה מאוד טובה שלי מחיפה, שזה המקור שלי, מי שלמדה איתי בתיכון, אמרה לי, תשמעי, שזו רבנית שאני מכירה מירושלים, ושווה לך להכיר. אז לא היה לי מה להפסיד, והיה לי עם הרבה רבניות שהיו קודם שכבר הפחידו אותי וכל מיני דברים, אז אמרתי, טוב, אני אין יותר גרוע, פה אפשר רק לעלות. ואז היא נתנה לי לקרוא שיעור של הרבנית, ואני חושבת שהייתי בהלם. אני כאילו, אני זוכרת שבהתחלה הסתכלתי, אמרתי, טוב, 13 עמודים, תשכחי ממני, זה לא אני. ומשבוע לשבוע מצאתי את עצמי מצטערת שזה נגמר, כאילו, חיכיתי לעוד. וזה הפך להיות ההורוסקופ שלי. כאילו, אני זוכרת שכל השבוע הגעתי לדפים ואמרתי, אני בטוח אקרא על משהו שקרה לי, קורה לי. יהיה כאן איזשהו כיוונון למה שעומד להגיע בשבוע הקרוב. כל שבוע היה איזה משהו שבאמת עברתי אותו, איזשהו משבר שהיה לי נוכח בחיים, וברגע שקראתי את השיעור, אז משהו נפטר לי. זה לא שזה פתרון קסם, אבל יש לך כלים פתאום להתמודד עם משהו שהוא נראה נורא גדול ממך, או ששורף אותך ואתה רוצה להתעלות מעליו. אני משערת שהדוגמה הכי חזקה אז היא דווקא השנה. השנה אחותי התחתנה, בשעה טובה, שזה נורא מאושר ושמח, אבל אחותי בת 18.5. כן. היא יצאה למעט מאוד פגישות, היא הייתה מאוד מכוונת מטרה, היא מצאה בחור שהיא נורא חיבבה, והם יצאו משהו כמו חודש, הם התארסו בסוף החודש הזה, וחודש אחרי זה הם כבר היו נשואים. ביני לבין אחותי יש עוד 2 אחיות, ומפרידות בינינו 10 שנים. כמות החיפושים שאני עשיתי מול כמות החיפושים שהיא עשתה, נראה לי שאי אפשר לשים את זה אפילו במאזניים, כי המאזניים יפלו. וזה היה לי נורא קשה. זה מין מכה כזאת מתחת לחגורה שאתה... לא כי זה עצוב לי, להפך, אני שמחה שנחסך ממנה כל מיני צער שהייתי צריכה לעבור אני, אבל זה מאוד קשה. וגם כאילו בכל התהליך הזה, אז כולם במקום להתעניין בזה שהיא מתחתנת, התעניין בזה שאני לא. זה היה תמיד כזה, מזל טוב, אבל גם לך זה יבוא, ומזל, וכאילו הפכתי להיות מין כזה גור אומלל כזה, שכולם מרגישים שהם צריכים לטפוח לו על השכם, ואני אגידו שהכל יהיה בסדר. וזה נורא קשה לעבור את זה. ואז פשוט, באמת, כל 4 שנים של הצבירת ידע הזה שהרבנית נתנה לנו, של כל מה שדיבר על רחל ולאה, ועל לסלוח לאחותך ולתת לאחותך, וגם משהו שכל הזמן החרדתי, היא דיברה הרבה על הנושא הזה של קנאה. היא דיברה, היה, תמיד כל שנה זה עולה, אני לא זוכרת פרשות לצערי, אבל כל שנה עולה הנושא הזה של קנאה, שיש קנאה שהיא פסולה ויש קנאה שהיא נכונה. אז היא הייתה אומרת את זה הרבה בהקשר של בנות שבאות לחתונות של חברות שלהן. והן רואות את המתחתנות, והן נורא שמחות בשבילם, אבל נורא עצוב להם, כי הם עדיין בשלב של החיפוש. אז היא אמרה, זה לא שאסור לקנא, מותר לקנא, אבל צריך לדעת לקנא נכון. אל תגידי, אני רוצה את מה שיש לה. תגידי, אני רוצה את מה ששלי שיגיע. וזה ממש עזר לי כאילו להתרומם מעל כל הדבר הזה. ובסוף, במקום כאילו למצוא את עצמי מתכופפת מתחת לכל ההערות הבאמת הנורא רחמניות האלה של כולם, אז אני מצאתי עצמי במקום שאני מעודדת את כולם. זה יבוא, אל תדאגי, סבתא, דודה, אחות, חברה, בדודה. אחותי, זה הכל בסדר, כאילו כולם יכולים להירגע, אין מה לפקוט, אין מה להצטער עליי, תשמחו, הכל, כאילו הכל בסדר. ואני לא חושבת שבלי השיעורים העקביים האלה שמלמדים אותך, שזה מותר לרצות וזה מותר לבקש, אבל צריך לדעת לבקש נכון ולבקש בזמן.
אני חושבת שאם לא זה, אז כאילו מן הסתם הייתי נעלמת לאיזה חודש לאודו, חוזרת לחתונה, ואז נעלמת שוב, ובטח לא מתמודדת עם זה או מתעלה מעל זה, כי זה לא פשוט. אתה ממש מרגיש שיש לך למי לפנות, ויש לך איזשהו שליח שנמצא כאן ויכול לחבר אותך לשם, אם קצת קשה לך, או אתה מרגיש בממתינה. אז פשוט פונים עליה.